אילון, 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 פעמו עבור רכחו, פעמו, פעמו, עבור רכחו. אילון, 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 פעמו עבור רכחו, פעמו, פעמו, ועודך אלוהי
הרום ממקה כלי אתה ועודקה ואלוגי הרום ממקה. ערב טוב לידידים מכפר עציון, מרעננה, משיקגו, וערב טוב לקהילת נווה אליזה היקרה. ערב טוב לתלמידי הרב דרוקמן שהגיעו לכבוד הרב, ערב טוב לכולם. התכנסנו כאן בהתרגשות רבה לכבודו של מורנו ורבנו הרב דרוקמן, ולכבוד דודי היקר והאהוב, אהרון קלובלוף, בשבילי זה דוד אהרון, חתני השמחה. הרב חתן השמחה, כי אחרי כל כך הרבה שנים של לימוד תורה בארץ ובעולם, הקשיב הרב לסובבים אותו ועצר גם במרוצת הזמן, כדי להנחיל לדורות הבאים מתורתו היסודית, הייחודית והציונית הכל כך חשובה לדורנו. גם נודיע אהרון קלובלוף חתן השמחה, כי התכנסנו כאן כולנו לכבודו, לכבודך. משפחתו וידידיו, להיות שותפים בעוד מצווה ובעוד זכות יחד איתו, זכות של הגדלת תורה, זכות של זיכוי הרבים, זכות לנוק עוד קצת מהחינוך ומהעשה טוב שלך, דוד אהרון היקר. ובנימה קצת יותר אישית אני אגיד לך, דוד אהרון, שאתה לא צריך להרגיש מבולבל ואתה לא צריך להרגיש נבוך מזה שאתה לא אוהב להיות במרכז העניינים ומרכז הזרקורים, כי זה מה שאמרת לי ממש לפני שהתחלנו. כל מי שהגיע לכאן, הגיע לכאן כי הוא רוצה לבוא אליך ולשמוח איתך. ותרגיש במהלך הערב את החום והאהבה שכל מי שפה רוחש אליך וחב אליך, ותהנה מזה. נפתח בסרטון מיוחד על חתני השמחה. הלילה זה, הלילה זה. עם למעלה מ-2,000 תלמידים שעוברים דרכנו ב-75 נקודות. וכיעות שבועיות, שבתון, סיורים, משפחות מלוות. יום אחד מגיע ראש אישי וחשוב, בבני ברק, לרב עם בעיה אישית. אחי בשעה טובה הגיע ארצה, עלה מרוסיה, אבל מה לעשות, אשתו שבצת. והוא צריך לעבור גיור, צריכה לעבור גיור. ואותו ראש אישי ככה, היא לומדת והיא מוכנה ועוברת גיור. הראש אישי ככה מודה לרב, וכל המיליון הרוסים שהגיעו ארצה, הם משפוחים. אנחנו בעמי, המפגש ליהדות, את השער, את הגשם, את היכולת רואים את הלחלוכית בעיניים שלהם. אני גדלתי בבית חילוני, ולא יצא לי לראות כמעט קידוש. אני רוצה להזמין את הרב גולד, רב בית הכנסת, לעשות דברים. ערב טוב, וברוכים הבאים לבר מצווה של אהרן. באמת, אהרן וחשי, אני בין היחידים כאן בגינות שומרון שמכיר את המשפחות שלכם משיקגו. אני זוכר את האבא עליו השלום ואת האמא עליה השלום. אתמול, בשבת, בית בסיוון נקראת יום המיוחס. זה יום כזה שבא בין ראש חודש סיוון, בין התחלת שלוש ימי הגבלה, הוא לא מיוחד במינו, אבל הוא מיוחס. מפני שהוא מסביב, יש לו הרבה ייחוס. גם המשפחה שלך, ברוך השם, ייחוס יש לך. לפעמים כשבאים מרחוק למקום חדש, לא מכירים את השורשים. אבל אני מכיר את השורשים, ברוך השם. ואני זוכר אבא, ואני זוכר אמא, שהם היו אנשי תורה ואנשי חסד. או אולי זה היה אנשי חסד ואנשי תורה. זה היה מה שהיו צריכים באותו דקה, גם אנשי חסד, גם אנשי תורה. אנחנו יודעים
שכתוב כשעם ישראל מגיעים להר סיני, הגיעו למדבר סיני, ויחן ישראל כנגד ההר כאיש אחד בלב אחד. אבל אנשים שוכחים מהו התחנות הקודמות, מה בא לפני מדבר סיני. היה להם מסע, מריבה ורפידים. גם המשפחה שלך עוברים לא מעט ניסיונות, מסע, ואתה רב עם מחלה לא פשוטה, ולכאורה יש לך רפיון ידיים, אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. אנחנו יודעים שאתה חזק, יותר חזק ממה שאתה חשבת יכול להיות, ויותר חזק ממה שכולנו היינו יכולים לראות. אתה באמת בשבילנו דוגמה אישית איך להיות יהודי מיוחס. אז בשם כל הקהילה, אנחנו רוצים להגיד פשוט, we love you, נקודה. ואנחנו מאוד מאוד שמחים לעזור לך, לכבד את הרב בהוצאת הספר, ובאמת אנחנו יכולים להגיד שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני רוצה להזמין את החברותה שלך, את המורד האטרה שלנו, הרב ברגלס, לשאת דבריו. פרשת השבוע, כתוב, ויעס קין אהרו. מדובר שם על אהרון, אח של משה. למה היה צריך לומר בתורה ויעס קין אהרון? מישהו היה חושב שאהרון לא יעשה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו? אבל התניא מפורש את המילה קין קצת אחרת. כתוב בתורה כשנדבר על כלי המשכן שהיה כיור וכנו. מה זה כאן? כן, בסיס. אומר בעל התניא, ויעס קין אהרון, זאת אומרת, כשהוא עשה מצווה, שכולנו עושים מצוות, מצווה היא כלי, בסיס, למשוך את הברכות והאורות מלמעלה. האמת היא שבשבילי, כשאני קורא את הפסוק ויעס קין אהרון, אני חושב שהפירוש של בעל התניא זה נכון, אבל אני חושב לא על אהרון, אח של משה, אני חושב על אברהם, אהרן בן רויזה, החברותה שלי. ואתה ממש מקפיר על כל דבר ודבר שראית בבית, שראית אצלו יהודים גדולים, רבנים גדולים, כשהיית צעיר, ועצם היום הזה אתה מקפיד בכל הלכה וכל מנהג וכל התנהגות וכל ניגון. קלה כחמורה, אתה ממשיך בדרך של אבא. לא משנה שום דבר, לא שינה. ולכן כולנו תפילה שבעזרת השם יסברך, השם ישמרך, ותזכה יחד עם חשי ללוות את כל הנכדים והעניינים לחופה ולמעשים טובים ברוב שמחה, וכולנו נהיה שם בעזרת השם. שעה טובה ומצלחת. אדון אהרון, אני רוצה להזמין את נציגת המשפחה, נציגת הילדים המיוחדים שלך, שבזכותם הערב הזה הצליח ועלה נטייה. אני אוסיף משהו שלא תכננתי, שלפני 17 שנה, פחות 10 ימים,
לא 8, 10. ערכנו ברית מילה לבן שלנו רועי, הנכד הבכור, פה באולם הזה. ואני זוכרת שאחרי הברית כל כך שמחתי שיכולתי לעלות למעלה ולהכיל אותו, ובדיוק היה שיעור בבית הכנסת, וחשבתי לעצמי שזה מזכיר לי כל מיני מדרשים על תלמידי חכמים ושיש לנו עתיד. אז ברוך השם יש לנו גם עבר. טוב, אני אתחיל בעצם מההתחלה. אורחים הנכבדים, הקהילה המקסימה של אבא ואמא, המשפחה, הרבנים הנכבדים, המשפחה שלי, הפרטית יותר, האחים, אחיות, אבא אמא, מעל כולם אבא אמא. אז קודם כל תודה רבה לקהילה, לאכסניה, על התמיכה הרבה ועל האירוח. לכל האורחים שהגיעו מקרוב ומרחוק, תודה רבה גדולה לדוד יחיאל על היוזמה הברוכה ועל השידוך המוצלח. תודה רבה לשם שאני מכירה שמייצג את הישיבה, לנפתלי, ולישיבה, ובמיוחד לכבוד הרב, על הזכות הזאת שנפלה בחלקנו להשתתף בפרויקט הזה. תודה רבה גדולה ומיוחדת ליהודה שמתחבא כמובן, על כל העבודה וההשקעה הגדולה בערב הזה. תודה לאימא שאת משתפת אותנו ומאפשרת לנו לשתף. תודה רבה שאת נותנת לנו דוגמה חשובה כל כך בדרך שבה את מטפלת בכל הסובבים אותך ומראה לנו כמה חשוב להיטען בכוחות כדי להמשיך לתת. לאבא, תודה שאתה מבין את הצורך הזה ולא מכביד ומפליג בדרישות. תודה לשניכם. סטאפ. שאתם תומכים זה בזה ומשלימים זה את זה בצורה כל כך יפה. כמו שאמר החזון איש, במיזוג הסתירות שם תימצא השלמות. תודה לשניכם שאתם כמו שאתם, מתמודדים בצורה כל כך יוצאת דופן ולא מבקשים מאיתנו הרבה. תודה לגיין שמאפשר לכם לא לבקש הרבה. ואם כבר הגענו לנושא הזה של בני זוג, תודה רבה לבני הזוג שלנו, הילדים, האחים, לשי, לאביגדור, איפה אתם? לשרה ולענת, אני מחפשת אותם. על התמיכה הגדולה, על כל הוויתורים שאתם עושים במצב הזה, שאנחנו נמצאים בו, ואפילו לא קוראים לזה ויתורים. ואבא, תודה על הדוגמה היומיומית שאתה מהווה בשבילנו. מאז ומתמיד, ובמיוחד עכשיו, בעשייה השקטה והצנועה, אנחנו זוכים ללמוד כל כך הרבה. את דברי התורה אני אשאיר לגדולים ממני. אני רק רוצה לספר שני סיפורים שמסבירים את המסר החשוב שאתה מעביר לנו. מיד אחרי שיבחנו את המצב שלך, מישהי שאלה אותך, מה התוכניות שלך עכשיו? לאן בעולם אתה רוצה לטייל? על איזה הר אתה הולך לטפס? איזה משהו אטרקטיבי אתה הולך לעשות? ואתה ענית שאתה רוצה רק להמשיך ללכת לשיעורים שלך, לדף היומי, לתפילה, להמשיך בחיי התורה והמצוות בקהילה. בהתחלה לא כל כך הבנתי את הבחירה הזו. היום אני רואה בגבורה אמיתית, יהדות אמיתית, עשייה אמיתית. הסיפור השני הוא על שיחה שניהלנו עוד הרבה לפני שכל זה התחיל. אתה שאלת אותנו, את הילדים, אם הייתם הקדוש ברוך הוא, מה הייתם עושים אחרת בעולם? זוכר? לכל אחד מאיתנו הייתה כמובן איזושהי תשובה לפי ההשקפה שלנו, לפי נושאים שקרובים ללב שלנו, ורק אתה אמרת בסוף שאם אתה היית הקדוש ברוך הוא, היית עושה הכל בדיוק אותו דבר. מאז ועד היום, למרות כל הקשיים, אתה מראה לנו בהתנהלות שלך את אותה אמונה גדולה ושלמה שהראית לנו באותו משפט מופלא, ועל כך אנחנו מודים לך. אני רוצה בכל זאת לסיים בברכה שרובנו זוכים לומר כמה פעמים ביום. בברכת אשר יצר אנחנו אומרים רופא כל בשר ומפליא לעשות. אי אפשר להסביר את המשפט הזה, רופא כל בשר ומפליא לעשות. אנחנו סמוכים ובטוחים בהתנהלות של אבינו שבשמיים ולא מתייאשים מהנס.
בעזרת העידוד שלך ועל פי הדוגמה שאתה נותן לנו, אנחנו מתפללים להשם שירפא לכל בשר ויפלי לעשות וישלח לך ולכל חולי עם ישראל רפואה שלמה במהרה בימינו. הכנו לך עוד הפתעה קטנה שקשורה למשפחה. אני מזמין את אלימלך וכל הנכדים היקרים. למה הדבר דומה? לאדם שהיה הולך במדבר והיה רעב ועייף וצמא ומצא אילן שפירותיו מתוקין וצילו נאה ואמת המים עוברת תחתיו. אכל מפירותיו ושתה ממימיו וישב בצילו. וכשביקש ללך אמר, אילן אילן, במה אברכך? אם אומר לך שיהיו פירותיך מתוקים, הרי פירותיך מתוקים. שיהיה צילך נאה, הרי צילך נאה. שתהה אמת המים עוברת תחתיך, הרי אמת המים עוברת תחתיך. אלא יהי רצון שכל נטיעות שנוטעים ממך יהיו כמותך. אף אתה, במה אברכך? אם בתורה, הרי תורה. אם באושר, הרי אושר. אם בבנים, הרי בנים. אלא יהי רצון שיהיו צאצאי מאיך כמותך. את מה שאני מעריך בך, הנקודה שבחרתי לדבר עליה היום, היא העובדה בעצם שאתה לא מתפשר על שום דבר, בין אם בדברים של תורה ומצוות כמו שכבר הזכירו כאן, בין אם הדברים הכי קטנים של היום יום. אני לומד מזה המון, כל פעם שאני רואה את זה בדברים הכי קטנים, ואני מעריך את זה, ואני פשוט מתפעל מזה כל פעם. כשאומרים לי, כשמזכירים לי את השם סבא, אז עולות לי כמה מחשבות בראש. קודם כל, סבא יודע להקשיב. כשאני רוצה לדבר איתו, אני יודעת שסבא הוא זה שמקשיב לי והוא נותן אחר כך עצות. סבא גם מזהה על הפרצוף שלי מה קורה איתי כשאני מגיעה אליו, אז הוא מיד שואל, דבורה, מה קרה, מה נשמע? הוא יודע לזהות על הפרצוף מה קורה איתי, וזה ממש כיף. אין לך סבא, ואני מאחלת לכולם סבא כמו שלי. יודעים שהמחלה שלך היא קושי בעיקר פיזי, אבל רוב האנשים שחולים במחלה הזאת כן לוקחים את זה גם בקושי נפשי, ואתה משאיר את זה בגדר הקושי פיזי. לא נותן לזה להיכנס לך לנפש. אתה ממשיך להאמין באלוקים, ללכת לתפילה, ללמוד תורה, וזה משהו שאני לומדת ממך והוא לדעתי מאוד חשוב, אז כל הכבוד. כשאומרים לי סבא ופינוק, אני מיד זוכרת את... כשהייתי בגיל 3, ישבתי עליך והייתי מספרת לך כל מיני סיפורים. כשאומרים לי את המילה סבא, עולים בי הרבה מחשבות על סבא המיוחד שלי, ואני רוצה לשתף אתכם בכמה מילים. הדבר הראשון שתמיד שאני נזכרת במילה סבא, זה שתמיד כיף להיות איתו. אתה תמיד באמת, אתה מאוד חכם, כי המון פעמים אתה אומר לנו דברים חכמים ועצות לחיים, והמון דברים חכמים. היית עושה איתנו ימי כיף לפני שהיה לך את המחלה, היית עושה איתנו ימי כיף כמו למשל לונה פארק בתל אביב, פארק הרננה, סופרמן, קפצובה ועוד המון דברים. לפני שסבא רבא, לא, לפני שהיה לך את המחלה, אז אפשר ללמוד ממך על כיבוד הורים. אני זוכרת שלפני שסבא, שהיה לך קשה עם הידיים, אז תמיד היית עוזר לסבא רבא להגיע לבית כנסת. זה מראה על כיבוד הורים. בשבת ששרנו זמירות, אז למדתי מזה שצריך לאהוב את השבת ובעיקר את השמחה בשבת.
שלמדנו במשנה. וכל שמעשיו מרובים מחכמתו, למה הוא דומה? לאילן שענפיו מרוטים ושורשיו מרובים. אפילו כל הרוחות שבעולם מרות ונשבות, בו אין מזיזות אותו במקומו. סבא יקר שלי, תמיד מתי שעברתי לידך זאת תמיד אמרת לי מה קרה? מתי שעברתי ליד סבא תמיד הוא הביא לי נשיקה. שבאנו אל סבא תמיד סבא אמר לי אינתי, ואז אמרתי מה סבא? מתי שעברתי ליד סבא הוא תמיד הביא לי נשיקה. כשאני באה אליכם אני ניגש לסבתא ושואל אותה שאלות ואז אני מסביר לה דברים של השבוע. סבא יקר, למרות שקשה לך להזיז את הרגליים והידיים, אתה עדיין מודה להשם כל הזמן על כל הטוב שהוא עושה. אם אתה מצליח להסתכל על הכל לטובה, אז אני מקווה שאני אוכל ללמוד ממך. לפני שנמשיך ולפני השיעור של הרב, לא נוכל להמשיך הלאה בלי להכיר ולהוקיר תודה רבה לאישה מיוחדת שעוברת כל כך הרבה בשנים האחרונות, שעושה חסד, משרה רוגע, מכילה בחיוך ובשמחת חיים. דודה חשי, תודה. Sofia, Halifot Beitah.
ברשות הרבנים, חברי הקהילה, חבריי, אורחים יקרים, מעל הכל, תודה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אני לא רגיל לדבר בפני קהל, לכן אני בטוח שאתבלבל קצת, אולי הרבה. אתרגש, אתה, אשכח, ואולי לא אוכל אפילו להשלים. למרות שאני לא מרגיש ראוי לשאת דברי תורה בפני מוריי ורבותיי, או לדבר בפני קהל מכובד כזה, הבנתי שאני חייב להגיד כמה מילים. אבל על מה יכולתי לדבר? נזכרתי בעצה ששמעתי מפי פרופסורים, חטאי אני מזכיר היום, גם מפרופסורים נתנו עצות מדי פעם. וזה כשאתה עובד בדבר יצירותי, תתמקד במשהו מוכר לך, מה שקרוב אליך. לכן החלטתי לשתף אתכם על מה שאני לומד מהחוויה שאני עובר. הדבר הראשון הוא הכרת הטוב. ואבקש את סבלנותכם עכשיו קצת. הוגה הרעיון של הקדשת הקרח האחרון של הסדרה לזמן הזה של רב דרוקמן שליטה לרפואה שלמה שלי הוא גיסי היקר, איש מס ורב פעלים, הרב, הוא לא אוהב את זה אבל אני אומר את זה בכל זאת, הרב דוקטור יחיאל לייטר. כשהוא פנה אליי עם הרעיון חשבתי שבאחד עמודים לפני תוכן עניינים תהיה בין הרבה שורות הקדשה אחרים שורה אחת לי וזהו. ועניתי שזה כבוד לי להשתתף בהוצאת לאור של תורתו של הרב דרוקמן, במיוחד שלמדתי בישיבת אור הציון תקופה קצרה לפני ההכשרה. מאוד נהניתי משיעוריו ושיחותיו של הרב, ואני שמח שנפל בחלקי להיות מושפע ממנו יחד עם עוד רבבות מתלמידיו. בכל מקרה, לא חלמתי שזה יגיע לערב שכזה, ואני רוצה להודות לחיל מעומק ליבי. אני רוצה להודות מעל הכל לקדוש ברוך הוא, שנולדתי להורים ברי אמונה גדולה ואופטימיות כה רבה, שלמרות שעברו ושרדו את השואה, האבא שלי היה בלפחות 11 מחנות ריכוז במשך 5 שנים. הוא נחטף עם משפחתו ביום הבר מצווה שלו. אמי שרדה 4 שנים בגטו לודג' ואחר כך אושוויץ. אבי איבד משפחה מורחבת
של כ-500 נפשות, ושרד עם סך הכל עוד שני בני דודים ודוד אחד. לימי נשאר אח ושלוש בני דודים. אמונה שבורך השם הצליחו להחדיר לאחי ולי. אין דרך פשוט להסביר, אבל אבא שלי כל הזמן חזר על כמה שחשוב להאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא ועוזר ושהוא גומל חסד, וזה אחרי כל מה שהם עברו. פה כתבתי את זה, אבל זה קצת משובש. טוב להודות להשם שדאג שהתחנכתי לשמירת מצוות לעלות ארצה, ושהחינוך הזה חדר לליבי. לגדול בחוץ לארץ וכל מיני מקומות שעברתי בהם, ושהקדוש ברוך הוא העיר, כמו שממש עם פנס העיר לי בכל צומת חשובה בחיים שלי, שיבחור בתורה, שיבחור בעליית ארצה, שיגיע לקיבוץ כפר עציון, שיעבור דרך רעננה ויגיע בסופו של דבר לפה. אין חסד גדול יותר מזה. איזה מתנה קיבלנו, רבותיי, לראות את הדור הנפלא של ילדינו ונכדינו ממשיכים את מורשת אבותינו בדרך כה יפה, ולראות ממש מולנו את הגאולה המתקרבת. אני רוצה להודות לילדיי ולאשת, אני יודע דקדוק יותר טוב מזה בדרך כלל, ילדיי נראה לי, ולאשתי חשי, שטרחו ועמלו רבות בתכנון וניהול של פרויקט ההתרמה וההשקה של הזמן הזה. מהקמת מערכת אינטרנטי לפרסום וניהול כל המידע, ליד הפרט הקטן ביותר של הערב. צלש מיוחד לבני ליהודה, שקיבל את הכדור מיחיאל והשקיע כל כך הרבה זמן ומרץ להצלחת הערב, ולאשתו שרה שתמכה בו. תודה מאוד מיוחדת לאשתי חשי, לא רק שנשארה איתי ומבחינת דעתי סבלה אותי כבר 43 שנים פלוס, לא רק על השותפות המוצלחת בלי עין הרע בגידול ילדינו, לא רק שפתחה את ביתנו לכל כך הרבה אורחים, לא רק שהיא אולי הסבתא הטובה בעולם, ובזכותה הנכדים כל כך נהנים לבקר, לשחק איתה ולמלות את הבית בצחוקם, לא רק היותה אחות שבנוסף לדאוג לבריאות הציבור בגינות, הצליחה לשפר את מצב אביה להרבה מעבר למה שרופאים האמינו שאפשר. ועכשיו, תוך כדי מסירות נפש ענקית, תומכת בי, דואקת לי, ומתמודדת ללא תלונות עם מצב של עובדים זרים וכל מיני אחרים שמצמצמים עד המינימום את הפרטיות שלה. כל אלו זה רק דוגמית קטנה. תודה לך באהבה רבה. לאחי היקר חיים, שכנראה הגיע בשביל להחזיק לי את הדפים, שלמרות שהוא מגיע כפעמיים בשנה לבקר אותי, הפתיע אותי והגיע מחוץ לארץ לביקור בזק של 4 ימים להיות איתנו הערב. יחד עם זה, כשדיברתי עם אשתו, עם השרדש לכולם פה. אם אמשיך לפרט את כל החסדים שהקדוש ברוך הוא גמל עליי, גם 120 שנה לא יספיקו. שחיינו וקיימנו וגיינו לזמן הזה, שהקדוש ברוך הוא הביא אותי לקהילה שלנו, כל יום, כל תפילה, כל שיעור, כל עזרה
מכל כך הרבה אנשים רק מחזקים את זה. ערב זה הוא גם ערב הוקרה לקהילה הנפלאה שלנו. אין מספיק מילים ואין מילים להביע את תודותינו ואת הערכתנו לקהילה הקדושה שלנו. לפני קצת יותר משלוש שנים קיבלנו את הבשורה שחליתי במחלת ה-ALS ואמרו לנו לגשת לעמותת ישראלס ולהתייעץ. הגענו הביתה והתחלנו להקל את הדברים. האמת, אני מדבר בצורה כנה, הופתעתי שלא התחלתי למרות את השערות שלי ושלא דפקתי את הראש שלי בקיר. הבנתי כנראה שאם כן נעשה כך, אהיה כריח עם כאב ראש ועדיין חולה. ואמרו לנו להתייעץ, אז הלכנו להתייעץ. הדריכו אותנו בכל מיני דברים מקצועיים שעזרו לנו המון. אחר כך שאלו אותי, מה אני רוצה לעשות? שתקתי, לא ידעתי. שאלו אותי, בכל זאת, אמרתי, אני אעבוד עד שלא אוכל, ואז נראה. אמרו לי, לעצמך, מה אתה עושה? בשביל הכיף. שאלתי, כמו מה? יעצו, לך תטייל בעולם, נטייה כבר גילתה את הסוד הזה. לך תעשה דברים שעוד מעט לא תוכל לעשות אותם. שאלו אותי, איזה דברים תרצה לעשות? פתאום שמעתי את עצמי עונה, להיות יהודי יותר טוב, להכין את עצמי. חשבתי הרבה על מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותי. הבנתי, אז כל זה בזכות תוריי והחינוך שהתברכתי, והפתחים שהקדוש ברוך הוא פתח לי לקבל את ההבנות האלו, שהקדוש ברוך הוא אמת, הוא דין, הוא צדק, הוא רחמים, ושהכל לטובה. זאת אומרת שקיבלתי מה שאני אמור לקבל ואף ייתכן שקיבלתי פחות ממה שמגיע לי. שוב הופתעתי על הגישות האלו ואז הבנתי ונזכרתי מאיפה זה בא. שאפתי מחינוך הוריי. הבנתי איך שהאמונה הזאת הפכה את הכעס ללא רלוונטי והרגשתי את רחמי השם על המתנה הזאת שהקדוש ברוך הוא נתן לי את המתנה הזאת. ראיתי איך שהכל מכוון מלמעלה, שאחיה בקהילה הזאת, שביתי יהיה כל כך קרוב לבית הכנסת וישה כל כך קל להגיע אליו. ואז הבנתי שעליי להרבות בתפילה, בלימוד תורה ובעוד מצוות. דבר שלא כתבתי וזה בולט לי, זה מה שאני לומד מהקהילה הזאת יום יום, זה מה שאני רואה פה כל יום. אין הקהילה הזאת, אין כמוהם. זה קהילה שכל הזמן, וזה דבר שראיתי את זה במשך 27-8 שנים שאנחנו פה, כל יום משפרת את עצמה, כל יום שואלת מה אפשר עוד לעשות לעזור לזולת, מוסיפים עוד שיעורים, עוד מעשים טובים, עוד חסדים. הבנתי איך שהאמונה הזאת הפכה את הכעס, ואז הבנתי שעליי להרבות בתפילה ולימוד תורה ועוד מצוות. אגב, זה הוביל אותי לעוד תובנות. אחד הדברים הקשים ביותר שאני עובר, זה אובדן היכולת לחבק ולשחק עם הנכדים שלי. חשבתי לפחות אולי אוכל להשאיר אותם עם זיכרון של סבא שהקפיד בתפילה בציבור וקבע איתם לתורה. ובינתיים מצאנו גם את הדרך קצת לשחק איתם. כולכם מכירים את התופעה של ילד שלפעמים מרגיז את הוריו או את המורים שלו בכוונה תת-הכרתית בחיפוש אחרי קצת יותר תשומת לב. ולמרות שהילד חוטף במקרה הטוב צעקות, הוא מרוצה מהתשומת לב. אני שמחתי שהקדוש ברוך הוא כביכול התפנה מעיסוקיו
וטרח בי, הרגשתי את אהבתו גם במחלה הזאת. אחרי שהרגשתי את גודל החסד ויקרתי בו של הקהילה, אם זה בעזרה בעטיפת הטלית ובהנחה ובחליצת התפילין, בדפדוף בסידור ובהגמרה, או לשבת לידי שלא ארגיש חסר אונים בבית הכנסת, ולבנות שולחן מיוחד שיהיה קל יותר בשבילי, לא רק לי, אלא להרבה אנשים שהצטרפו לצורכי שולחנות מסוג זה. במגידי שהשיעורים הרבים והלומדים איתי בחברותה, אם זה בתמיכה למשפחה, אם זה לאהוב, ועוד רשימה ארוכה. חשבתי מה עשיתי בכדי לזכות בכל זה. חשבתי על זה לא מעט, והבנתי שפשוט ככה זה הקהילה שלנו. אנשים שבצנעה מחפשים לעזור לכל מאן דבעי. לאחרונה, לצערנו, היו לנו יותר מדי אנשים שנזקקו לעזרה, ואף קיבלו אותה. אני לא מפרט שמות, כי דעונו רבותיי, כי רבים הם. אך שניים אפרט, ואבקש מכל האחרים את סליחתם. שני אנשים שהשפיעו ממש על חיי. אחד זה סטיב ברון, ששידך ביני לבין קראת ודחף אותי לעבוד שמה. זה שינה את חיי ועבדתי שמה 18 שנה. בזכותו הצלחתי להתפרנס. והשני זה קוטי שוורץ, ששנים דואג לציבור בכל כך הרבה דרכים. הוא חיבר בין שכלי לליבי במשפט אחד. אחרי שחרית יום אחד, התבדחתי איתו שביהי רצון שבאמצע אלוקיי, בסוף התפילת 18, בין היתר אנחנו מבקשים שלא נקנה באחרים ושלא יקנו בנו. ואז אמרתי לו ככה בדיחותה, שאין בטח אנשים שיקנו בי. והוא השיב, יש לך בלי עין הרע משפחה נפלאה שאוהבת אותך כל כך, וגם הקהילה. עכשיו זה דברים, האמת היא שקוטי לא חידש לי שום דבר פה. ידעתי והרגשתי את זה היטב, אבל החיבור לא היה מספיק טוב. קוטי השלים את זה. ובמשפט הפשוט הזה ובחיבור הזה, קיבלתי עוד מנה של שמחה בחיים. ואז עיקר הלימוד נשרש, וראיתי איך שהכל לטובה. הקדוש ברוך הוא הזמין אותי להתקרב אליו. בעזרת השם עוד אצליח. אני מתכבד להזמין את מורנו ורבנו הרב דרוקמן, שלכבודו ולכבוד הזכות הגדולה שזכינו כולנו להיות חלק בהפצת תורתו, התכנסנו כאן ערב שבועות, ערב חג מותן תורה, לשאת דברים. הרב גולד, הרב ברגלס, אהרון נובלך ומשפחתו, מוריי ורבותיי, קודם כל אני חייב להגיד את האמת, הערב נועד להשקת הספרים או סדרת הספרים לזמן הזה, אבל האמת אני
ביושבי פה הרגשתי שהשקנו הערב ספר גדול, ספר חי. אני אומר את זה מכל הלב, ספר חי של אמונה, של יראת שמיים, של אהבת תורה, של מידות טובות. את הספר הזה צריך ללמוד, את הספר הזה צריך ללמוד, ואת הספר הזה צריך להקנות לעם ישראל. זה הספר האמיתי, כי זה ספר החיים, זה לא ספר שמודפס, אלא זה ספר חי. ואני באמת חושב, אני אומר בכנות, בזה צריך לגמור, כל דבר נוסף הוא מיותר. הדברים המרגשים, המרגשים מאוד, אני לפחות יכול להגיד מבחינתי שההתרגשות הזאת של הערב, של כל מה ששמענו וכל מה שראינו כאן, זאת התרגשות שלא התרגשות חיצונית, אלא זאת התרגשות שתלווה אותי, תלווה, אני מקווה, אני מניח שהיא תלווה את כולם. בזה צריך לגמור את הערב. אבל היות שנקראתי לומר, לדבר, אני רק אגיד משהו, באמת אני חושב שאין מקום לי יותר מזה. וגם מה שאני אגיד שייך לספר החי. אנחנו אומרים, שיר המעלות, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. מה פירוש היינו כחולמים? מה זה היינו כחולמים? אצל רבותינו הראשונים מצאתי שלושה פירושים להיינו כחולמים. אבן עזרא מביא, בשוב השם את שיבת ציון, יגיד עם ישראל, היינו כחולמים. הגאולה זה חלום. במציאות, כפי שהיינו רגילים, באלפיים שנות גלות, אז במציאות לא רואים דבר כזה. הגאולה זה חלום. אז ישראל יאמר, היינו כחולמים. הרד"ק מביא בשם אבא שלו, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים כל תקופת הגלות הנוראה, כל אלפיים שנות גלות, גזרות ורדיפות, צרות וייסורים, שחיטות ופוגרומים ונערי נחלי דם, כל הנורא הזה יהיה בינינו כמו איזה חלום רע שחלב, חלום בלהות שחלב. ושוב השם את שיבת ציון, כל מה שעבר עלינו, זה איזה חלום, חלום נורא שחלב. כך מביא הרד"ק בשם אבא שלו. המאירי אומר, בשוב השם את שיבת ציון, על כך היינו כחולמים כל אלפיים שנות גלות. על מה חלמנו כל אלפיים שנות גלות? חלמנו על הגאולה, חלמנו על בשוב השם את שיבת ציון. אף פעם לא התייאשנו, אף פעם לא איבדנו את אמונתנו, תמיד האמנו שהגאולה בו תבוא, ועל כך חלמנו. כלומר, בשוב השם את שיבת ציון, על זה היינו כחולמים אלפיים שנות גלות. כך אומר המאירי.
ואני מבקש בשולי דבריהם להוסיף פירוש רביעי, פירוש נוסף, שלמדתי אותו מתוך המציאות. עומד לו מורה בכיתה ונותן שיעור, והוא רואה לנגד עיניו יושב תלמיד והוא חולם. מה פירוש הוא חולם? הוא לא ישן, העיניים שלו פקוחות, אבל בכל זאת הוא חולם. תשאל אותו אחרי השיעור מה היה בשיעור, הוא לא יודע אף מילה מה שהיה בשיעור, אבל הוא ישב בפנים, אפילו ישב סמוך למורה. אז איך הוא לא יודע? כי הוא חלם. מה זה הוא חלם? הוא חשב על כל מיני דברים, והיה מנותק לחלוטין מן השיעור. ואני מעז לומר שזה הפשט בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים כמו אותו תלמיד. אחרי כל מה שעבר עלינו, באמת, אני קשה אפילו לחזור על זה, אחרי 2000 שנות גלות כאלה נוראיות, אחרי כל מה שעבר עלינו, זכינו בשוב השם את שיבת ציון. באמת, איזה מהפך בתולדות ישראל. עם ישראל חוזר לארצו, זוכה לעצמאות. זה ראי. מתקיימים לעינינו נבואותיהם של נביאי ישראל. ואנחנו היינו כחולמים, כמו אותו תלמיד, עסוקים בכל מיני דברים שמטרידים אותנו, שאולי דברים נכונים, אבל מנותקים מגודל האירוע. כאילו לא היו מנותקים מגודל האירוע, איך לא קם עם ישראל מכל מקום, ארז את חפציו ובא לארץ? מה קורה כאן? מתפללים 3 פעמים ביום, ריבונו של עולם, וקבצנו יחד מ4 כנפות הארץ לארצנו. איך חושבים וקבצנו יחד? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקבץ אתכם. נו, למה אתם לא באים? הרי אני מקבץ אתכם. אני חושב, אני בכוונה אומר את זה באירוע הזה, כי משפחת קנובלוך, משפחת וייס, משפחת לייטר, הם לא חלמו. הם ראו את המציאות כמות שהיא. הם הבינו שמקומם בארץ ישראל. זה המקום. כאן צריכים יהודים לחיות. זה מקומם של יהודים. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. מה זה במקרה חזרנו אחרי 2000 שנה לארץ? זה מקרה? כשאני שמעתי דברי האמונה האדירים של אהרון, איך אפשר שלא לראות את יד השם בכל מה שקרה? מה זה מקרה? יש עוד תופעה במין האנושי שעם חוזר לארצו אחרי 2000 שנה? עם ישראל אחרי כל מה שעבר עליו חוזר לעצמאות? יש עוד דבר כזה? ואני אגיד לכם, לפחות אני אגיד, בשבוע שעבר, יום ירושלים, פחות משבוע, לפחות יום ירושלים צריך הרי לזעזע. למה אני אומר? כי יום ירושלים, מוריי ורבותיי, לא אנחנו תכננו לשחרר את ירושלים. זה לא היה תכנון שלנו, זה היה תכנון אלוקי נטו. נטו. לא רק הקדוש ברוך הוא עזר לנו, סייע בידינו, אנחנו תכננו את ההפך הגמור. שנה או שנתיים לפני שנפטר עוזי נרקיז, מי שהיה אלוף פיקוד המרכז במלחמת ששת הימים,
הזמנו אותו אלינו לישיבה בליל יום ירושלים. הוא גילה את האמת, הוא אומר, אנחנו לא תכננו לשחרר את ירושלים, אנחנו תכננו את ההפך הגמור. השנה היה אצלנו יהודי שהיה מ"פ במלחמת ששת הימים, ושקיבלו פקודה, הפלוגה שלו תעלה לירושלים, המגמה הייתה לנתק את ירושלים מרמאללה. אף אחד לא חשב על שחרור ירושלים, גם כשקראו לחיילים לעלות ירושלים. עוד באותו יום שני, כשפרצה מלחמת ששת הימים, אז אשכול המנוח, מי שהיה ראש ממשלת ישראל, הוא העביר שדר לחוסיין, הסבא של הנוכחי, אנחנו יש לנו רק עם מצרים, איתך אין לנו שום דבר, אם אתה תשב בשקט, אנחנו לא נוגעים בך. עוד ביום שני בבוקר, אבל מה נעשה שהקדוש ברוך הוא תכנן אחרת, ויכבד השם את לב חוסיין, והוא התחיל להילחם, לא הייתה לנו ברירה, אלא להילחם נגדו. ושוחררה ירושלים, ושוחררה ארץ ישראל. זה היה רצון השם נטו. אז אנחנו צריכים לפקוח עיניים, ולהסתכל על כל המציאות שאנחנו חיים בה, מתוך עיניים של אמונה. באמת מתוך עיניים של אמונה. גם כשיש בעיות, גם כשיש קשיים, צריך ללמוד ולדעת להתגבר עליהם, להתמודד איתם, כמובן. ובעזרת השם, אנחנו מאמינים באמונה שלמה, כפי ששמענו מקודם. כמו ששמענו מקודם, הכל זה בהכוונתו של ריבון העולמים, מי שמנהיג כל הדורות, הראה לנו בדורנו את השגחתו הגלויה. אז מוריי ורבותיי, חזק ונתחזק מתוך אמונה, ביטחון, יראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ימשיך ויוביל אותנו בתהליכי גאולתנו, עדי נזכה לגאולה השלמה. ואנחנו רק נוסיף במהרה בימינו, אמן. טוב להודות לשם.